אז היי חברים, הגעתם לעוד סרטון שלנו, והיום אנחנו עומדות במטבח, כי אנחנו עומדות לעשות בעצם סרטון בישול. אז מה אנחנו עומדות להכין היום? עוגת ביסקוויטים, טעימה ברמות. ממליצה לכם כן, לעשות. מחומרים שיש לכל אחד בבית. וגם יש לנו פה היום מאורח, בוא. אני חושבת שכבר ראיתם את כן, אתם ראיתם אותו בסרטון אילי. הקודם שלנו. אילי, אח של אוריה. זה אני. אם אתם לא יודעים, אנחנו דודות. נכון. אוקיי, אז היום אנחנו הולכים להתחיל בסרטון שלנו. דבר ראשון, אנחנו נגיד לכם את המצרכים. הם יהיו רשומים לכם עכשיו ממש כאן, כל המצרכים, אבל בכל זאת אנחנו נגיד אותם גם. אתם צריכים שמנת מתוקה, חלב, 400 גרם ביסקוויטים, שוקולד מריר, אינסטנט פודינג, לימון, תמצית וניל, סוכר לבן, יוגורט או גבינה לבנה. מומלץ גבינה לבנה, לנו אין גבינה לבנה, אז אנחנו נשתמש ביוגורט, תבנית, וזהו בעצם. אז אנחנו עומדות להתחיל. אוקיי, אז דבר ראשון, יש לנו כאן חלב בתוך קופסה קטנה, בשביל בעצם לטבול את הפטיברים שלנו, ולשים פה שכבה. אבל לפני זה אנחנו רוצות להכין את הקרם שלנו לתוך העוגה. כן, עכשיו אנחנו נשים 250 גרם של שמנת מתוקה, וגם חצי כוס חלב, וגם 2 כפות סוכר. 3 למי שאוהב מתוק. 2 מכלי גבינה לבנה, ואם אתם שמים יוגורט אז בערך כוס. קופסה אחת של אינסטנט פודינג, מומלץ וניל. עכשיו נשים במיקסר שלנו את הכלי הזה להקצפה, ובעצם נסגור את זה ככה ונפעיל. נחזור אליכם שזה יהיה מוכן. והנה זה מוכן. מכבה. אוקיי. עכשיו אנחנו נסדר פה הכל לשלב הבא. אוקיי, אז הקרם שלנו מוכן. קרם קצפת שלנו מוכן. ועכשיו... טוב. עכשיו אנחנו צריכים להתחיל בעצם לעשות את העוגה. אנחנו צריכים תבנית כלשהי קטנה עם חלב, ונוסיף לה קצת תמצית וניל לטעם. סליחה לרעשי רקע אם אתם שומעים. אוקיי, אז הנה, יש לנו ביסקוויטים, ונעשה שנה. אוקיי, אז יש לנו פה שכבה ראשונה של ביסקוויטים. אוקיי, אז סיימנו את העוגה. עכשיו היא תיכנס למקרר ונשים עליה שכבה של שוקולד מעל.
העוגה שלנו יצאה מהמקרר, ועכשיו אנחנו עומדים לקחת שוקולד מריר, ובעצם לגרד אותו במסננת, במגרדת מעל. אוריה, תגרדי אותו. מה זה לא פה? כן, פה. אז הנה, העוגה שלנו מוכנה. ביי!